קצב ניסה להרחיק, הכדור בכל זאת הגיע אל גבי, ביתה מהירה ברגל שמאל. כדור מטר מן העמוד השמאלי. אדרי עולה. ניסים כהן שמאלה אל ניסן כהן. יש שם הרבה חולצות לבנות. וביתה חזקה מאוד של אדרי מן האוויר. ניסיון מצוין של יוסי אדרי. אבל עדיין 0-0. כך גם הסתיים משחק מאכזב מאוד בין שתי קבוצות הצמרת, שרגע השיא שלו היה גם רגע של מחלוקת. פסילת שערו של רונן גבאי בדקה ה-30. עכשיו יגאל מנחם. תקווה. יגאל מנחם. גבאי! ושער! לא, השופט פוסל את השער הזה של גבאי, הכוון הניף את דגלו לנבדל, הכוון הנה הוא בצד ימין, ורחמים דינאצ'י נענה לו מיד. לנו נראה כי הרמת הדגל לנבדל הייתה החלטה שגויה של הכוון יעקב שמש, ובעטייה פצילה שגויה של השער. הנה רגע המסירה של יגאל מנחם, וזה הרגע הקובע, גבאי בבירור אינו בנבדל, רואים את צמח לפניו. הכדור נמסר אחר כך קדימה, גבאי בא מאחור לנעוץ את הכדור ברשת, ומכבי נתניה יכולה בצדק לראות עצמה מקופחת. למכבי נתניה רק ניצחון אחד בשלושת